לא, אני צריך לראות את השלד, אימא. צריך לראות את השלד, בסדר. שלום, רבותיי. משה ואנונו, אתם זוכרים אותו? לא, זה היה שמעון. שמעון ואנונו ומשה אבקסיס, אני מזכיר לכם, נחלקו בשבוע שעבר בשאלה הבאה. משה ואנונו, משה אבקסיס, סליחה, טען שמאחר, הוא למד את הסוגיה, והוא הגיע למסקנה שמותר להדליק חשמל ביום טוב, אם כן, מותר לו להדליק חשמל ביום טוב. כנגדו, שמעון ואנונו, אתם זוכרים, היהודי הפשוט והטוב הזה, הוא התרעם על הדבר הזה והוא אמר, כמוני כמוך, אם לך מותר אז גם אני רוצה. ומשה אמר לו שמה? אסור לו. אסור לו. ושאלנו את עצמנו מי צודק, האם בכלל משה רשאי לפסוק כמו שהוא רוצה לפסוק, האם הוא צודק ששמעון אינו יכול לעשות כך, מי צודק בדבר הזה. אז כשהתחלנו לדון בנושא הזה, דנו נושא ראשון, אני מזכיר לכם בקצרה, בנושא הראשון שדנו זה הנושא של מחלוקת שקולה. מה ראינו בדבר הזה? במחלוקת שקולה, ראינו מחלוקת, אני מזכיר לכם, בין הרמב״ם מצד אחד והרשב"א והצד השני. כאשר הרמב״ם טען שמה? שבכל מחלוקת שקולה מה הכלל? בדור יפה. כן, בדורייתא לחומרא. והרשב"א מתן? שאם אחד גדול מחברו ב... יפה. נכון? גדול בחוכמה. גם בדורייתא? גם בדורייתא. נכון? זה הדבר הראשון שראינו בשיעור שלנו. הדבר השני שראינו במרצב של מה? יחיד ורבים. נכון, ויחיד ורבים, יחיד ורבים, אז מה ראינו? ראינו דבר ראשון, מציאות ראשונה, שאין עליה עוררין. מה קורה במצב הכי פשוט? נמנו וגמרו. נמנו וגמרו, יפה. נמנו וגמרו. מה הדין? יחיד ורבים. אסור לו לעשות את זה. יפה. יחיד ויחיד. נמנו וגמרו, היחיד. בטל. מה פירוש היחיד בטל? לגמרי. הוא לא יכול, אפילו לעצמו הוא לא יכול לפסוק ככה. אתם זוכרים, המקור היה במסכת קידושין, מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה לגבי המקדש במעשר שני, והמקדש בחלקו בקורבנות, ושראינו שם שהגמרא אומרת שלאחר שבעצם נמנו וגמרו, רבי יהודה בעצמו חזר ממה שהוא פסק במשנה, והוא פסק כרבי מאיר. זה מקרה שנמנו וגמרו. המקרה שהבנו לאחרונה הוא המקרה שלא נמנו וגמרו, אבל מה? נשאו ונתנו. נשאו ונתנו. יפה. נשאו ונתנו. ופה ברומתי, בשלב הזה שנשאו ונתנו, לשמעון היה חיוך רחב על הפנים. למה? כי הוא הלך, והוא חיפש, והוא אמר, תשמע, משה הזה, האברך הזה, הוא חושב את עצמו, אני אראה לו מה זה. הוא הלך ושאל רב. והוא שאל רב, ואמר לו הרב, משה הזה הוא רוצה לעשות ככה. ומה אמר לו הרב? מה אמר לו הרב? אסור. מה פתאום? הוא לא יכול. מה המקורות שלך הרב? אמר לו. איזה מקורות הביא לו הרב? הביא לו הרב, אז זה אומר לו, תשמע, היה תמיד חכם אחד מאוד רציני, קראו לו רבי רפאל חזן. מי זה רבי רפאל חזן? אחי כלב, יפה. אז היה לו רבי רפאל חזן, אחי כלב, הוא אומר שמשה לא צודק. משה לא צודק. למה? כי מה טען אחי כלב רבותיי? שבמקרה שנשאו ונתנו, אין היחיד יכול להורות כדעתו. לא רק בנמנו וגמרו, אלא גם בנשאו ונתנו, בלבד, בלי שנמנו וגמרו, אין היחיד להורות, יכול להורות כדעתו. גם לנהוג. מה? גם לנהוג. גם לנהוג, גם להורות, זהו, בטלה דעתו אצל הרבים. במילים אחרות רבותיי, אם יש פה דין בבית מדרש, וכולם מתווכחים, ובסוף,
יוצאים כולם, אבל לא נמנו וגם. אבל היה ברור שהיה אחד מול השאר. מה הדין? אותו אחד צריך להגיד, תשמע, אם לא הצלחתי לשכנע את כולם, סימן שאני לא צודק, וממילא בטלה דעתי אצל הרבים, ואני מבטל את דעתי ומפסיק לנאום כך. אבל איזה מין סימן זה? אתה רואה בעיניים שלך שאתה צודק. נכון. אז יש פה תביעה גדולה של ענווה, שכשאתה רואה שאתה צודק, אבל אף אחד לא מבין שאתה צודק, כנראה שאתה לא צודק. כנראה שאתה לא צודק. או שאתה צודק, ואנשים לא מסוף דעתך, אתה צריך ללכת כמו כולם. או שאנחנו... כבר כולה אחד, ואתה אמר לא ירדו חדר מסוף דעתו, יש איזה משפט כזה, לא? נכון. כן, אבל באמת. הוא היה לעשות כמו צודק. אבל הוא באמת היה צודק. ברגע שהדברים שלו לא יכולים להיכנס לאוזניים של שום עם, כנראה שהוא לא צודק להלכה. להלכה, אבל זה יכול להיות בגלל כזה. מה שבשמיים לא בשמיים, אנחנו עוסקים עלי הארץ. בסדר? בכל אופן רבותיי, חיכרי לב מה טוען, חשוב, כן? כן רבותיי, אתם תארים לעצמכם, שמעון הגיע מה? מחיאו רחב, אתם מכירים, שואלים, למה בן אדם בא והוא שואל שאלה של כשרות על פרה שלמה? כמה זה עולה פעם? 20,000, 30,000. מה? מזה כמה, כן? 20,000 שקל בערך, נכון? אבישי, כמה זה עולה היום? שגלוי. פרה, אה, זה... פרה, נו, פרה. 5,000 שקל. נו, בסדר, אז 5,000 שקל. נו, יש לנו עוד כאן השוק האחרון. 5,000 שקל, כן? אתה בא ואומר, הוא שוחט, הוא בא שואל את הרב, הרב אומר, לא תערב, מה הוא אומר? בסדר. תודה רבה, רב, שפסק כללי, תודה רבה. עכשיו מגיעים שני חברים, אחד הם רבים על מה המסטיק, זה היה המסטיק שלי, קניתי אותו, שני, מה פתאום, זה לא המסטיק שלך, אני קניתי אותו. כן, לא, זה המסטיק שלי, זה המסטיק שלך, הם באים לרבים על 5 אגורות. מגיעים לרב, הרב פוסק, אתה חייב לשני, יאו, מתחיל להתרעם, מה פתאום, מי אמר שאתה צודק, מה זה הרב הזה? מה קרה רבותיי, מה ההבדל? מרב יונתן ימשיץ, ההבדל הוא, זה לא על הכסף שמתווכחים, ההבדל הוא שהוא אמר שחברו צודק, זה מה שהפריע לו אחר. אז פה רבותיי, משה ושמעון הם מתווכחים. בא שמעון עכשיו עם חיוך גדול, אחי חבר אמר שאני צודק, אני צודק. משה שאל אותו מה הראיות שלך? מה הראיות של אחי חלב? רבותיי, בואו תזכירו לו. מה הראיות של אחי חלב? היו שתי ראיות לאחי חלב. שתי ראיות גדולות. והיה הראשונה, הגמרא ביבמות. אתם זוכרים? נחלקו בית שמאי ובית הלל לגבי הצרות, נכון? לגבי הצרות. והגמרא שואלת, מה, האם בית שמאי עשו כשיטתה? לפי הגמרא מחלוקת, האם בית שמאי עשו כשיטתם או לא. יש דעה אחת אומרת שבית שמאי עשו כשיטתה, ודעה אומרת שלא עשו. הגמרא אומרת, מה סובר מי שאומר שלא עשו כשיטתם? מה הוא סובר? יחיד ורבים, הלכה כרבים. מה זה אומר? שמה קורה ביחיד ורבים? מתבטל ליחיד. דעה שנייה אומרת שעשו כשיטתם, מה היא אומרת? מחדדי תפה, בעצם בית שמאי, אומנם היו קצת פחות, אבל לא היו מחודדים תפה. סימן שמה? שאם לא היו מחודדים, מה היינו צריכים לומר? שלא דעתם. שגם בטלה דעתם. אם כן, לכל השיטות יוצא שמה, יחיד ורבים, בטלה דעת היחיד. אם כן, זה הראיה הראשונה שהכי כלב. איזה ראיה שנייה להכי כלב? הברכות בירושלמי, נכון. הגמרא בברכות בירושלמי סוברת שרבן גמליאל חולק על חכמים לגבי הסוף זמן קריאת שמע של ערבית, והגמרא שואלת, כשברור בנם בבית המשנה, הוא אמר להם, חייבים אתם לקחות, שואל הירושלמי, חי רבן גמליאל מורה הלכה כדעתו? ופה שוב, מה רואים? מה ההבנה הבסיסית? שמה פתאום? איך אתה מורה כדעתך? הרי אתה יחיד מול רבים. זה שתי הראיות המוצקות של אחיד חלב, ועל פיהן פוסק אחיד חלב שיחיד שמול רבים, רק ונשאו ונתנו, בטלה דעתו. בשלב הזה יש לנו 1-0 לשמעון. 1-0 לשמעון, הוא הביא את אחיד חלב בצידו לעזרו. טוב, רבותיי, משה הוא עורך, אז הוא לא נשאר חייב. גם הוא הלך וחיפש. חיפש, והוא מצא. רב, כל מה שדיברנו עכשיו היה בין אסור ונתנו, לא בין נמנו וגמור. זה בין אסור ונתנו, בלי נמנו וגמור. הסברנו שלפי אחי חלף בעצם, מה עושה הנמנו וגמרו? הוא רק מברר מה שהמניין, אבל אם באמת יש לך נשאו ונתנו ואתה יודע את המניין, אז אתה לא צריך נמנו וגמרו. נמנו וגמרו בעצם אחי חלף, אין לזה תוספת משמעותית לעומת נשאו ונתנו בלבד.
בסדר? עוד מעט נצטרך לראות מה הדין בלא נשאו ונתנו. אבל בנשאו ונתנו. רבותיי, מה זה בנשאו ונתנו? איפה מוצאים מחלוקות נשאו ונתנו? נשאו ונתנו, איפה מוצאים? בגמרא. נכון, גמרא, משנה, כל זה נשאו ונתנו. הוא אמר לככה, ויהיה לרבה, ויהיה אמר ככה, רבה אמר ככה, נחלקו, דנו ביחד. זה נשאו ונתנו, נכון? לא נשאו ונתנו, מה זה? רק שדיבר את הדברים, מה זה לא נשאו ונתנו? דוגמה? נכון, מה שקורה היום, הרבה פעמים, כן, ההוא יושב שם, ההוא יושב שם, הוא כותב פסק, הוא כותב פסק, לא דיברו אחד עם השני, לא התכתבו אחד עם השני, אנחנו מקבלים את התשובות משתי קצוות תבל. זה לא נשאו ונתנו, עדיין עוד אנחנו דנו בדבר הזה. אז נשאו ונתנו, אז מצד אחד לשנו את מי? חקרי לב. חקרי לב? מי זה חקרי לב? יפה, מה הוא היה? ראשון ציון בישראל. יפה, אחי כלב הוא היה, נכון, הוא היה רב ראשי ירושלים, אחי כלב ו... בסדר. אז אחי כלב אומר מה? בטלה? דעת היחיד נשאר. בטלה דעת היחיד. הוא היה ראשון ציון או רק רב של ירושלים? עד כמה שאני הבנתי הוא היה רב של ירושלים. מה זה רק רב? מה? לא, הוא... תשאל את זה, מה מדובר? בסדר? היום אנחנו נראה עוד כמה. טוב, זה החיכל. הוא, טוב, משה, אבקסיס, אבל הוא הולך חיפש, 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 והוא מצא. את מי הוא מצא? הוא מצא, רבותיי, ספר סדר זמנים. סדר זמנים, רבותיי, מי שכתב את הסדר זמנים, הוא גם כתב את הספר בניין עולם, ומי הוא? טוב, אז מי הוא? קוראים לו רבי יצחק אייזיק חבר. אייזיק רבותיי, זה תרגום בערבית של המילה יצחק, כן? אז רבי יצחק אייזיק חבר, והוא היה תלמיד של רבי מנחם מנדל משקלוב, שהוא היה תלמיד הגדול. יפה, יפה. אם כן, רבי יצחק אייזיק חבר היה תלמיד תלמידו של מאור הגולה הגר"א. והוא לא חלק על חקרי לב כי הוא לא נשאו ונתנו ביחד, אבל מתוך הפסקים שלו אתה רואה שהוא בכלל הולך בגישה אחרת. ומה הוא טועה? עכשיו, מצד, אנחנו, כן, יש לנו פה מצד אחד חקרי לב, מצד שני מזה? סדר זמני, בניין עולם, זה השם, זה השמות של הספרים שלו. מה הם דנים בספרים? הסדר זמני, זה ספר על סדר זמנים של הרמב״ם, פשוט לוקח את זה, וכמובן זה מתחיל במה? אז הוא מתחיל בהלכות ברכות, כי זה זמן של קריאת שמע, אז כמובן, הסימן הראשון, שהוא עוסק במה? בזמן קריאת שמע, במה הוא עוסק? באיזה סוגיה הוא עוסק? הוא עוסק בסוגיה הירושלמי שראינו, בסוגיה הראשונה בעסקת ברכות, יפה. בניין עולם זה שם השו"ת שלו. זה השו"ת שלו ותשובות, בניין עולם, בסדר? עכשיו, הוא, מה הוא סובר? אז כדאי, לשיטתו יש עוד מישהו שפוסק ככה, וזה אחרון בן זמננו. זה שו"ת חמדה גנוזה. זה הרב שלוש. יפה, הרב שלוש, כן, השוכן כבוד בנתניה. כן, שו"ת חמדה גנוזה. בשו"ת חמדה גנוזה, הסימן האחרון, זה סימן לערך 100 ומשהו עמודים, הוא עוסק בכל הנושא הזה של כללי פסיקת ההלכה, והוא דן באריכות בנושא הזה גם כן. אז בשני הספרים האלה, הם טוענים את הדבר הבא. הם טוענים, אל תתבלבל. כשנשאו ונתנו, מה הדין? מה הדין? הולכים לפי הרוב או לא הולכים לפי הרוב? הרוב, יחיד יכול להשאיר. אז אומרים כך, הולכים לפי הרוב, אבל מה? היחיד יכול להשאיר משהו. אבל אין דעת היחיד בטלה. מתי אני אומר דעת היחיד בטלה? נמנו וגמרו. נמנו וגמרו. כי מה המשמעות של נמנו וגמרו? הוא הסכים איתה. לא דווקא, הוא לא הסכים, הוא כל הזמן צעק צעק, אבל מה לעשות, אתה כנפי יותר חזק. בטח. אבל מה הנקודה? מתי נמנו וגמרו? מתי זה קורה נמנו וגמרו? אחרי שנמנו את כל ההלכה. זה גם נכון, אבל... הוא עד הסוף. נכון, אבל עוד משהו. שרצו משהו אחד לכולם. שרצו להגיד שאף אחד לא עושה כמו. יפה, יפה, גם נכון. רבותיי, מבחינה מציאותית נמנו וגמרו בעצם בא בן אדם עם שאלה. והוא שואל, רבותיי, היושבים בבית המדרש, מה הדין? מתווכחים, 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 בסוף צריך מה לתת? צריך לתת פסק. איך נותנים פסק? יאללה, אצבעות באוויר. סופחים את האצבעות, נמנו וגמרו. ועכשיו מה יוצא? יוצא פסק. מהרגע שיוצא פסק, אז בעצם מה הדין? זה נאמר בתורה, אחרי רבים להטות. ומהרגע שהתורה אמרה אחרי רבים להטות,
לימנו וגמרו, כתבו פסק, מעכשיו, מהרגע הזה ואלה, אין ליחיד רשות להגיד נגד הפסק שיצא מטעם החוף. אבל, זה במקרה, רבותיי שמה? לימנו וגמרו. אבל אם לא לימנו וגמרו, מה הפירוש הדבר שלא לימנו וגמרו? הפירוש של דבר שלא יצא פסק. אמנם, בבית המדרש היה ברור שיש פה שתי מחנות, אחד קטנצ'יק ואחד שמן גם מאוד, אבל מצד שני מה? לא יצא פסק. כן? לא יצא חותמת שזהו, עכשיו ככה הלכה. וממילא מה קורה? ממילא מה קורה? קורה שדעת היחיד איננה בטלה. למה הולכים לפירות? או, למה הולכים לפירות? יפה, שאלה יפה. למה הולכים לפירות עבוד? זה בתורה. מה? זה בתורה. או, או. אז רבותיי, זה חשוב, זו שאלה טובה. אני רק אסביר ששני מושגים של רוב בהלכה. יש מושג שנקרא ביטול ורוב. דהיינו, יש לי פה כמה אנשים, כמה אנשים, כמה חתיכות, כל מה שאנחנו דנים ביום יום, כן? ואני רוצה לדעת עכשיו מה דין כל התערובת. אז מה אני צריך להגיד עכשיו עכשיו? בטל ורוב. דהיינו, שההיתר או האיסור, מה קרה לו עכשיו? הוא התבטל בגלל התערובת. במצב כזה בעצם, כל חלק מהתערובת מקבל את הדין של מה? של הרוב. של כל התערובת, בדיוק של הרוב. אגמין דמינו. מה? אגמין דמינו, אם כולם... בסדר, זה לא משנה. כולם אשכנזים וכולם ספרדים. זה בסדר, אבל זה גם מושג של בטל ברוב. יש מושג אחר רבותיי, שקוראים לו הלך אחר הרוב. מה זה הלך אחר הרוב? אני לא דן פה עכשיו על תערובת. אלא עכשיו יש לי לפניי חתיכה אחת, ואני לא יודע מאיפה היא הגיעה. האם מתשעה החנויות הכשרות, או האם מהחנות ה... טריפה או להפך. וזה אני שואל את עצמי, מאיפה היא באה החתיכה הזאת? וזה מה אני אומר? הלך אחר הרוב. כל די פריש מובע פריש, הלך אחר הרוב. כלומר, אם אני מוצא נגיד תפוח ביישוב, וחזקת מאוסר, אפילו אם... נכון. יפה. אם אתה מוצא חתיכת בצק באמצע פסח, חזקה שזה מה? חבץ. שזה מצא. חתיכת בצק. כן, חזקה שזה מצא. כן? כאילו חתיכת משהו, כן? בדיוק, נכון, זה בדיוק. אז עכשיו עוד מה ההבדל? בהלך אחר הרוב, בעצם מה נדען עכשיו? זה דבר ספציפי. מה ההבדל? בהלך אחר הרוב, רבותיי, תראו. כשאני דן עכשיו, מתי אני דן בכל הדברים האלה? בהלך אחר הרוב. מתי אני דן בהלך אחר הרוב? כי מה? ספק. כי אני... מסופק. כי אני מסופק, אני לא יודע מה לעשות, אז מה אני אומר? טוב, תשמע, מן הסתם זה בא מאיפה? מהרוב. אבל מי שיודע... אין ספק. מה, אין ספק? הוא לא מתחיל את השאלה בכלל. אבל עדיין, גם למי שיודע מה שייך לומר, מה שייך עדיין? על תורה הלכה... ביטול ברוב, לא, שייך ביטול ברוב, דהיינו. במקרה שנמנו וגמרו, מה אני אומר? תשמע, אתה יודע, יפה מאוד שאתה יודע, אבל מה לעשות? התורה אמרה שמה? שכשיש, שנמנו וגמרו, אז פוסקים דין וממילא בטלה דעת היחיד גם אם הוא יודע. אבל פה אנחנו לא דנים אם אתה יודע או לא יודע. אנחנו דנים למי שמה? שלא יודע. ולא אנחנו אומרים הלך אחר הרוב. זה במקרה שנשאו ונתנו. לכן, ונשאו ונתנו מה הדין? מה הדין? הלכה. נשאו ונתנו. יחיד בטל. לא. הלך אחר הרוב. אבל מה? היחיד לא בטל. אחי כלב סובר שמה? גם במקרה זה יחיד בטל. אבל הסדר זמני ואחיד זה אומרים לא, במקרה זה יחיד לא בטל. אבל כן הלך אחר הרוב, אבל היחיד לא בטל. אז למה נפקא מינה שהוא... או, מה נפקא מינה? נפקא מינה היה נקית? בוא נראה מה הראיות שלהם, תגיד לי אתה ראיות, תחשוב, תגיד לי איזה ראיה יפה שבטח אתה יכול לשלוף, יפה. יפה מאוד, אתם זוכרים? הראיה, אחת הראיות הגדולות, ופה, אתה יודע, מי מחייך עכשיו? משה מחייך, שכחת. גמרא מפורשת מסכת שבת, אומרת שמה במקומו של רבי יוסי הגלילי, אכלו עוז ועוף ונס קפה. מה זה אומר? הרי ברור שמה? שהיה משא ומתן והתווכחו, ובבית המדרש כולם צעקו נגד רבי יוסי הגלילי, אתה מכיר טרפות? ומה הוא אמר?
מה פתאום יוחנן נביא מזבאו? ברור שהיה יחיד מול רבים, אבל עדיין מה? לא נמנו. כן, ומה? במקומו נהגו ככה. ונהגו ככה! מה זה אומר שנהגו ככה? סימן שמה? אין בעיה. שהוא אמר, רבותיי, בבקשה, תאכלו רוב וחלב. הוכחה שמה? לא בת לדעת. שלא בת לדעת היחיד. אומר לו שמעון, תגיד, אתה עובד עליי? הוא התייחס הכי קרה לראיה הזאת. אתם זוכרים מה הוא התייחס? כן, אמר שזה רבי יוסי ורבי אליעזר שמעו אותי. אמר, זה רק בדי רבנן, ורבי אליעזר שמעו אותי. אומר לו משה, בסדר, אבל תודה לי שזה קצת... נחוק. זה נחוק. טוב, מה הראיה השנייה? איזה ראיה השנייה יש לו? איזה ראיה השנייה? שיקיים הלכה כיחיד ו... או, יפה מאוד, אתם זוכרים? איזה בעצם, מה היה קשה בעצם הלכה כיחיד? מה הוא התקשה בעצמו? הוא אמר, קשה לי קצת שלפעמים אני רואה בגמרא ששתיים או שלוש דורות אחרי שיש מחלוקת, או נגיד יש מחלוקת במשנה יחיד ברבים, פתאום אתה רואה המוראים שמה? מה עושים? פוסקים כמו היחיד. פוסקים כמו היחיד? איך יכול להיות שפוסקים כמו היחיד? הרי בדור הקודם יחיד ברבים הלכה כרבים ובעצם לפי הכי כלב מה קורה? בטלה דעת היחיד. מה פתאום בדורות אחר כך באים ופוסקים כיחיד? מה נעל זה הכי קלט? חי מלן שהיה איתה... אמר, היה מסורת, עתיקה תאומין וכו'. אומר פה, הסדר זמני, והחמדת נוזח, אומרים, תראה, על זה אין מה להתווכח. למה? אז רבותיי, תסתכלו, יש לכם במסכת עדויות. זה המקור האחרון של הדף של שבוע שעבר. מסכת עדויות, כתוב ככה. משנה ה', פרק א', משנה ה', לכולם יש? כן. אומרת המשנה, ולמה מזכירים דברי היחיד? ולמה מזכירים דברי היחיד בין המרובים? הואיל ואין הלכה אלא כדברי המרובים. בסדר? זה שאלה על מי רבותיי? זה שאלה על המשנה. המסכת עדויות אוספת כל מיני עדויות, והיא בעצם שואלת על המשנה, למה הרבי, כשהוא כתב את המשנה, הוא כתב את דעת היחיד, בין המרובים, הרי בלאו הכי אין הלכה כה... כדעת היחיד. אז מה זה סתם לכתוב לבת הלך? זה לא רק על עדויות, יש הרבה משנת כאלה, לא? כן, לא, משנה. לא, מסכת עדויות שואלת על המשנה באופן כללי. למה עושים את זה? אומרת המשנה, שיראה בית דין את דברי היחיד ויסמוך עליו, שאין בית דין יכול לבטל את דברי בית דין חברו עד שיגרם ממנו חמור ומניין וכו' וכו'. מה הכוונה? שאם יראה בית דין את דברי היחיד ויסמוך עליו. אומר הראב"ד את הדבר הבא. הראב"ד כתב פירוש על מסכת עדויות. בראב"ד, בפירוש על מסכת עדויות, הוא כותב פשוט. הוא אומר, כתוב שתי דעות כדי שאם בדור מן הדורות ירצה בית דין לשבת על המדוכה ולברר את הנושא והוא יחליט לפסוק לדעת היחיד, שמה? שהוא יכול. מה כתוב בראב"ד רבותיי? שבעצם מה? בינתיים אסור. מה? בינתיים אסור. יש הנחת יסוד שמה? היחיד ברבים על הרב כרבים, זה נכון, אבל מה בעצם מגלה הרב? שדעת היחיד לא בטלה, והוא תולה את זה במסורת? לא, הוא אומר כל בית דין שיבוא ביום בזמן מן הזמנים ויחליט לפסוק לדעת היחיד הרשות בידו. אבל זה משהו כזה באמצע, כלומר יכול להיות שבאותו דור דעת היחיד כן בטלה ואפילו לא היה אסור לעשות. וכתבו על זה שאם בדור שלנו הרוב יראו ככה, אז בשביל שיהיה להם כאילו משהו יתפוס, אז אומרים להם יתפסו בו, שיהיה כמו... דעתו בטלה, אני לא מבין איך אפשר אחרי זה לבוא לפסוק, הרי הם לא גדולים מהבית דין ההוא בחור ומניין, והבית דין ההוא כבר פסקו נגד. זה בדיוק מה שהמשנה ממשיכה, שבעצם בגלל היכולות האלה, לכן צריך שיהיה דעה ראשונה. אבל הם לא גדולים מהם. מה זה יעזור שיש אחד כמו? זה נושא בפני עצמו, מתי בית דין רשאי לבתי בית דין, דברי בית דין חברו. זה נושא בפני עצמו, נכון סביב המשנה הזאת, אבל זה ממש, זה נושא לשיעור שלם. מה שאני יכול להגיד בו ברגע זה, זה הדבר הבא. מדברי הרב"ד עולה בצורה ברורה, שדעת היחיד לא בטלה. זה לא שבאותו דור היא בטלה. אנחנו אמרנו באופן כללי, הלכה היא כרבים. אבל דעת היחיד לא התבטלה. זה לא שאתה יכול להגיד עכשיו, זהו, הדעה הזאת לא קיימת בעולם. לא נכון. הדעה הזאת קיימת, חיה וקיימת, ועובדה שיבוא דור ויפסוק.
מה מוסיף הרבת, זו אולי הנקודה המרכזית, מוסיף הרבת, וזה מה שאנחנו מוצאים שהמוראים פוסקים כדעת יחיד שבמשנה. ופה בעצם הרבת אומר במפורש כנגד מי? כנגד הכי קרה. כן, רואים פה דעה שנייה, הדעה הזאת בעצם אומרת, נכון? יחיד ורבים הלכה כרבים, אבל דעת היחיד לא בטלה כאשר לא נשאו ו... למה? אולי אפילו שנשאו ונתנו, זה לא נראה בטלה. מה? אולי במשנה אפילו כתוב שנשאו ונתנו. אפילו אחי... נשאו ונתנו, דעת היחיד לא בטלה. לא, אפילו גם נמנו וגמרו. לא, נמנו וגמרו, הגמרא מפורשת. הלכנו. הגמרא מפורשת, נמנו וגמרו, אתה רואה שזה רבי יהודה בעצמו חוזר. זה גמרא מפורשת. אז כל המרדות המשנה לא היה שם גמר גמר. כשכתוב במשנה, מחלוקת פלוני ופלוני, והלכה כפלוני, זה נמנו וגמרו. זה אין מה לעשות אחרי זה. אבל כשכתבו רק הוא אמר ככה והוא אמר ככה, זה נשאו ונתנו בלי פסיקה. אין מה ככה ויקיבא מככה, נכון. אבל אין מצב שבגמרא כתוב הלכתה זה, זה לא... כן, זה כשכתוב בגמרא הלכתה, זה סימן שנמנו וגמרו. אין מצב שלא פוסקים ככה, אמרו? כעיקרון לא, כעיקרון פוסקים כבי הלכתה, תביא שלפעמים, אתה תראי בראשונים שהתווכחו והגידו, ההלכתה שכתוב פה, זה לא אנחנו, זה רבי יהודה הגאון שכתב אותו, זה לא מהגמרא, זה מהסבוראים וכו', כן? יכולים להיות ויכוחים כאילו על האותנטיות, לא אותנטיות, זה לא מילה נכונה, ודאי שהכל אותנטי, אלא על הסמכות של מי שכתב והלכתה, כן? האם זה המוראים, ואז בעצם זה נחייב את כולם, או זה סבוראים או גאונים, וממילא זה כבר מחייב אותנו באותה מידה. אם יש דעה של ראשון, שאומרת בפירוש את הדבר הזה, איך אחרון יכול לבוא ולהגיד אני סובר אחרי? איך הכי כלב? הוא לא ראה אותו. אני הוא נשמח. אם הוא לא ראה אותו זה סיפור שלם, תראה לו אותו להגיד לך אני לא יכול לעשות שום דבר. כאילו מה... תראה, זו שאלה גדולה. זו שאלה גדולה. אבל בוא נגיד ככה. כאילו זה לא פירוש אפילו, יכול להגיד אותו, אתה מפרש ברבד ככה, זה לאדיה פה. תראה, בשביל הכי כלב יכול להגיד שזה פירושו של הרבד, אבל יכול להיות שראשונים אחרים יפרשו אחרת, הרי הכי כלב... אם באמת יש. כן, אבל הכי כלב, אנחנו צריכים להבין מאיפה הוא מתחיל. כמו שאמרנו, הכי כלב הוא נסמך על מקורות של הש"ס. הוא נסמך על מקורות של הש"ס. ולדעתו, כך הלכה, לפי הש"ס. זה מה שמחייב אותנו הכי הרבה. אם כבר אנחנו עוסקים גם ביסודות ההלכה, אתם מבינים פה שכשאתה עוסק ביסודות ההלכה, הדבר היחידי שצריך לעניין אותך מה זה. זה הגמרא. כן, אבל יש הגמרא מראשוני. אני לא יכול להגיד אני פוסק אחרת מראשון. שנייה. אני מבין את הגמרא עבדה יותר טוב ממני. מה? נכון, זה נכון. אבל מצד שני, כשאתה עוסק פה בבירור היסודות ההלכתיים, אתה חייב לבדוק מה קורה בש"ס. בסדר? זה, בוא נגיד ככה. זה לא דבר מטמיע, ואתם תראו את זה בעזרת השם כשנלמד ככה קצת להתעסק בשולחן ערוך, תראו שח, אתם תראו שזה לא, זה דבר שקורה שאחרונים חולקים הראשונים, זה לא דבר שלא קורה. אמנם אנחנו אומרים, בדרך כלל לא חולקים הראשונים, אבל זה לא שזה, כלל ברזל, ואת הכלל הזה באמת נצטרך ללמוד אותו. מתי אומרים שאנחנו לא חולקים הראשונים, מתי כן, זה חלק מהדיון פה שאנחנו צריכים להתעסק. בסדר? בכל אופן, החקרי לב והסדר הוזמנים נחלקו בדבר הזה של נשאו ונתנו. שמעון, הוא שמע את זה, יש לו קושיות. שתי קושיות גדולות יש לו. איזה קושיות יש לו? שמעון, תראה, זה מאוד פשוט. משה זה החכם. שמעון זה השומע. אז שמעון... הוא בא, הוא שמע את דברי משה, הוא אמר, תשמע, זה יפה, הבאת שתי ראיות יפות, אבל מה? אבל מה? שתי קושיות. שתי קושיות, איזה שתי קושיות יש לו? אל תשכח, שמעון, אמנם הוא לא תמיד חכם, אבל מה שהוא לומד הוא זוכה. נו, איזה שתי קושיות יש לשמעון? יפה! הוא שואל, רגע, אתה עובד עליי, אתה מביא לי שתי מקורות יפים. רגע, אבל אני הבאתי לך מקורות, אחי גלב. מה היו המקורות? יבמות. הגמרא ביבמות, והראשונים. מה אתה עושה עם זה? משה עונה לו, מה הוא עונה לו? אז בואו, בגמרא ביבמות... מה, שם לא... מי אמר שם? אתם זוכרים, בגמרא ביבמות, אחי גלב הביא להם בגמרא ביבמות, נכון? שבגמרא ביבמות הגמרא שאלה מה עם תלמידי, האם בית שמאי עשו כ...
עשו כדבריהם או לא? והגמרא אומרת ש... יש מחלוקת, המוראים, האם עשו כדבריהם או לא. אומר לו משה, תגיד לי, זה מאוד יפה מה שאתה הבאת, בשם הכי קרדם. אבל, קראת רק חלק מהגמרא? כי מה שהבאת זה הבאי תמה הראשונה, אבל יש הבאי תמה השנייה בגמרא, תסתכלו. עומדת הגמרא, בעמוד הראשון של השיעור הקודם, בשורה 38, ובפלוגתא דרב ושמואל, דרב אמר, לא עשו בית שמאי כדבריהם, ושמואל אמר, עשו ועשו. אומרת הגמרא אמת, אין מה קודם בת קול, מה הייתה מאן דמאן דאמר לא עשו, ואין אחר בת קול, מה הייתה מאן דמאן דאמר עשו, אי באי תמה, קודם בת קול, ואין אחר בת קול. אי באי תמה קודם בת קול, זה הראיה של אחי קרל, אי באי תמה קודם בת קול. וכגון דבית הלל רובה. למה לא עשו כדבריהם? כי מה? כי בית הלל היו הרוב. למאן דאמר לא עשו, דבית הלל רובה. ומאן דאמר עשו, מי שאומר שהם עשו כדבריהם, למה? כי אגזים הם בתערובה אחד הכי ידע דנינו. אחר בית שמיים אחד ידי תפי. נכון? ועד כאן, אומר לנו אחי קרלב, סימן שמה? בגלל שהיו מחודדים. אם לא היו מחודדים, מה היינו צריכים לעשות? אחר הרוב. לא רק שאנחנו צריכים לעשות אחר הרוב, אלא מה? אלא גם בית שמיים לא יכולים לעשות כדבריהם. גם בית שמיים. אחי קרלב, רגע, לא, מה? משה, כן, הסדר זמנים, כן? אחרי דאגנו זה, מה הוא אומר? רגע, יש לי בית תמה בגמרא. וכן מעניין רבותיי, מה הכלל בפסיקה? מה הבית תמה השנייה? והיא בית תמה לאחר בת קול. מה דאמר לא עשו? דא נפקא בת קול. מה דאמר עשו? רבי יהושע הוא דאמר אין משגיחים בבת קול. דהיינו מה קורה? אומר מה שכתוב בגמרא זה מה? שבאמת כל הסיפור הזה היה מתי? אחרי בת קול שאמרה שמה? מה אמרה בת קול? אחר כך בית הלל. אז מי שאומר שלא עשו למה? לא עשו כדבריהם למה? כן, יותר בת קול. ומי שאמר שעשו כדבריהם למה? כי הם אמרו, לא אכפת לנו לבת קול. אבל מה? אבל מה? לא באת לדעתם אף פעם. בדיוק, לא התחשבו ולא הכניסי פה פרחה בחשבון יחיד ברבים. כל הדיון פה היה סביב ה... בת קול. בת קול. ככה אומר ה... מי זה הסדר זמנים? רבי יצחק, איזה חבר. מי זה רבי יצחק, איזה חבר? רבי תלמידו של הגר"א, יפה. יפה, תלמידו של הגר"א. יפה מאוד, בסדר? ומי עוד? השם דגנוזה, מי זה השם דגנוזה? הרב מלכה, בן שלוש. לא, לא הרב מלכה, הרב משה מלכה זה ספר אחר. הספר שלו נקרא מקווה המים. בסדר? הוא היה רב הראשי של פתח תקווה. השם דגנוזה זה הרב הראשי של נתניה. בסדר, שניהם מרוקאים, אבל זה לא... הנכד שלו פה בישיבה. מה, הוא היה פה? מה? חי? מי? משוש חי. הנכד שלו פה בישיבה לא מבין. הרב משה מלכה הלך לעולמו. כן. אז יש לנו נכד פה. נו, אז עכשיו, מה, איפה אנחנו רבותיי? אז זה ראיה ראשונה, מה עשה משה? הוא הסתדר, בסדר, זה לא ראיה. מה הראיה השנייה הייתה? ירושלים. הירושלים. מה כתוב בירושלים, רבותיי? מה? שמה הגמרא היום? מה שהירושלים ישאל? אמרת מעל, איך הוא... ואיך הוא מורה לך? מה עונים בזה לכם די גנוזה? רבותיי, אומר דבר מאוד יסוד. אומר רבותיי, מה שמענו שלא בטלה דעת היחיד, מאיפה הוכחנו בעצם? באיזה דין בעצם? מה אחד הראיות החזקות? שלא בטלה דעת היחיד. רבי אליעזר, רבי יוסי. מה רבי אליעזר ורבי יוסי? מה הם היו? ומה רדעתך? מה רדעתך? אומר, החמדת מוזר, מה שדעת היחיד לא בטלה זה נכון. היא לא קשור. אבל, האם כל בן אדם יכול לבוא בין מנחה למערים ולהגיד כל החידושים שלו לציבור? להגיד, רבותיי, ליהנתי בסוגיה, נראה לי כך. מותר? לא. לא. למי מותר להגיד הלכה? למי מותר? מה רדעת? מה רדעתך? רב המקום. גם אם הוא בדעת יחיד, אבל הוא אמר רדעת. על זה נאמר בתורה, ובאת אל השופט אשר יהיה בימים ההם. בשביל זה התורה אמרה שהולכים לפי מה? לפי יפתח בדורו כשמואל בדורו. אז אומנם הוא דעת יחיד,
הוא דעת המיעוט, אבל מה? הוא אמר הדעת. אבל, וזה לא בת לדעתי אחי, אבל, סתם בן אדם. הרבן נגנר סתם בן אדם, הוא אמר שאמר לה שאמר הדעת. יפה, הוא לא אמר, שנייה, זה שאלה יפה. הנחת היסוד, זה גם יוצא רבן לי כך, שרבן גמליאל לא היה רבן, לא היה רבן של הילדים שלו. זה דבר שקורה הרבה. שהילדים, הרב שלהם זה לא הרב שלהם, זה קורה. זה קורה. זה היה המצב, זה מה שעושה גם בהגמרה אצלנו בצורה ברורה. ואז, זה לא היה הרב שלהם. זה לא היה המרה דעתך שלהם. ואז הם לא היו מחוברים. אז זה אומרת הגמרה, מה פתאום הוא מורה הלכה, אם זה לא, אם הוא לא מרה דעת. ככה הם, החמדה בנוזה, פירש את הירושה. מה? אני מסכים שיש בזה קצת דוחק, אבל אני אגיד לך את האמת, הדוחק הכי גדול זה להבין את הירושלמי. הירושלמי של עצמו הוא קשה מאוד בהבנה. מה באמת הייתה הבעיה שם? כי גם אנחנו לא נכנסנו בכל הראיות שהירושלמי מביא, כל הראיות הן לא פשוט. צריך להבין באמת את הכוונה. בכל אופן, מה שמסיק להלכה, החמדה כמוצה והסדיר הזמנים זה מה רבותי, שימו לב. של יחיד ורבים מההלכה, רבים. אבל דעת היחיד, לא בטלה. במה מדובר? שלא נדבר. לא, זה נכון, אבל במה מדובר של דעת היחיד לא בטלה? אם הוא מרד דעת רע, או רבותיי, הרב שלו, או הרב. מאיפה יש ראיה שגם הרב יכול לפסוק? איפה יש ראיה שאם אני הולך לרב שלי, ואני שואל אותו הרב, מה ההלכה בזה? איפה יש ראיה שמותר לי ללכת איתו באיזשהו המים? בין לכולה, בין לכאורה, היחיד ורבים, לא משנה. עשה לך רב, מה? נכון לי, לא? אז אמרנו, עשה לך רב, יפה. זה ראייה, זה הסבר לך. אבל הרבה יש ראייה מאוד יפה, שהחזון איש מביא אותה. תראו, החזון איש הוא דן בשאלה מאוד מאוד אקוטית. כידוע לכם, במשך הרבה מאוד זמן, כן? במשך יותר מ-2000 שנה, על אקוטית, מה זה השאלה? שאלה אקוטית הכוונה, שאלה אקוטית הכוונה זה מאוד חד. הכוונה שאלה כואבת, שאלה חשובה, שאלה יסודית. מה? כן. כן. החזון איש דן בשאלה מאוד יסודית. תראו, במשך 2000 שנה לא עבדו בחקלאות בארץ ישראל. לא עבדו, לא היה, לא הייתה חקלאות בארץ ישראל, נכון? עכשיו פתאום, יום אחד מגיעים יהודים לארץ ישראל, מתחיל לשאול שאלות. ואז פתאום אתה רואה, בשאלות האלה שמה? פתאום יש מחלוקות, איך פוסקים? זה לא שיש לנו שולחן ערוך הלכות ארץ ישראל. אין שולחן ערוך הלכות ארץ ישראל, יש קצת הלכות שולחן ערוך, אבל לא הרבה מאוד הלכות מעשיות, לא נדונו בכלל שם. אז החזון איש שם דן באריכות בנושא איך פוסקים הלכה, בפסיקות ההלכה. ואז אומר שם החזון איש שתמיד תלמיד רשאי לפסוק לעשות כפי רבו, בין בדאורייתא, בין לדרבנן, בין בדאורייתא, בין לכולה, בין לחומרא, בין אם רבו דעת הרבים, בין אם רבו דעת דאחרים. מה הראיה? מה הראיה? יש לכם את הראיה. פה רואים שהחזון איש מסכים, עם החמדה הזוזה. לא, זה בכל ימנדה, שאנחנו עושים בתל, לעשות בתל, לעשות בתל שמיים, לעשות בתל שמיים. לא חולים, למה חולים? נכון שום מצוין. יבמות. אבל זה... נשן, זה לא... יבמות, רבותיי. מה כתוב שבית שמיים, אה? מה כתוב על מה בבמות? בית שמיים עשו כ... דבריהם. בית שמיים עשו כדבריהם, נכון? אז מה אומר? יש מחלוקת. בסדר, יפה. השאלה אם היה בת קול, לא היה בת קול. אבל... על הצד שלא היה בת קול, כולם מסכימים שמה, לפי המסקנה. אם לא היה בת קול, מה מסכימים שמה? שעשו כדבריהם. מי עשה כדבריהם, רבותיי? מי הם? מי זה הם? הם וכל המקשיבים להם. מי זה כל המקשיבים להם? תגיד לי, בן אדם אחד שאי אפשר להתווכח עליו שהוא לא לומד. שמה? תקשיבו טוב, רבותיי, במי דנים פה? לא דנים בהם, זה נכון, אבל במי דנים? מה, איזה שאלה דנים פה בהלכה? צרה, צרה, מה זה? איסור כרת. מה זה? זה איש, זה אישה. אה, זה אישה. ואישה מה? תואמים אותו. יפה. סימן שמה, מן הסתם מה? זה לא שכל הנשים של בית שמאי ישבו בית המדרש ולימדו את הסוגיה, האם מותר או אסור. מה הם עשו? בפשוטו, שאלו את הבעלים שלהם. הבעל לומד תורה, האישה שואלת מותר או אסור? אז הבעל אומר לה מותר או אסור. ומה עושה האישה? מה שאומרת? כמו הבעל. מה אתה רואה פה?
שכשכתוב שבית שמאי עשו כדברי מסתובן, זה לא רק הבית שמאי עצמם, זה בית שמאי וכל הציבור שהיה עם בית שמאי. זה הפשט, הרי בית שמאי לא התחתנו רק בין הגברים. נכון או לא? ברור, התחתנו, היו שם אנשים. ודאי שזה דן מנשים, ומסתובן, באמת מסתובן, אנשים לא התעסקו בסוגיות העמוקות והעמומות של ליבבות, כן, האם צרת, האם מותר, צרת הרבה מותרת או אסורה. אלא הם שאלו את הרב, מי זה היה הרב? בית שמאי. והרב אמר, מותר, מה הם עשו? מותר. עשו כמו הרב. מה החזון איש פה מוכח שלא רק מרת דעתך יכול לפסוק לאנשים שגרים במקומו, אלא מי עוד? הרב של בעזרה. גם הרב יכול לפסוק. אבל אנשים זה שמונה. בית שמאי זה לא סתם רב. כל הרב שם שיבוא, יגיד, יקבל תעודה עכשיו, יבוא לאיזה תלמיד קטן, יגיד, זה הרב שלי. זהו. אני, טוב, אני הרב שלך, עכשיו כל מה שיגיד לך תעשה, זה לא בית שמאי. בית שמאי ובית הלל זה שני מטאורים. ולא עכשיו כל אחד, אני הרב שלי. אנחנו מדברים פה, תראה, אנחנו, מאיפה אנחנו מדברים פה? אנחנו אומרים, כשהגמרא דנה, האם היו רשאים לעשות את זה לפי שהיו מיעוט. ופה אתה רואה שגם מי שבעמדת מיעוט, עדיין, התלמידים שלא יכולים לעשות כמותו. אבל חייב להיות לו כוח. אנחנו, שוב, אנחנו לא מדברים עכשיו שבן אדם לוקח קורה וחליפה ואומר, רבותיי, אני הרב עכשיו ואני אגיד לכם מה לעשות. יש הרבה מקומות, אבל יש הרבה מקומות שיש תמיד, שהוא מתחבר לרב מסוים, שהוא לא דווקא רב גדול, וזה הרב שלו, הוא נשאל אותו שאלות, כן, הוא נשאל אותו. במצב כזה, הוא יכול לשאול שאלות, והוא לא צריך לבדוק בציציות של הרב, רגע, אולי הרב פה עכשיו אומר דעת יחיד, אולי זה לא, והרב יכול להורות כדעת. ולמה? מה נפקא מינה? יבוא סתם בן אדם ברחוב, שואל אותי שאלה. נגיד, כן, או משה, הגיע למסקנה שמה שמותר להדליק חשמל ביום טוב. ובא בן אדם באחור, מותר להדליק חשמל, כן, מותר. קריאה, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו להגיד הלכות? אז זה ממש כל הגן, כאילו, שבן אדם יגיד משהו שהרב שלו אמר לו, כי לך תדע מה אמר. מה? לכן כל בן אדם, בשביל זה כתוב, עשה לך רב. מה קורה עם מי שאין לו רב? לא, אבל אחרי שהרב שלו אמר לו, הרב אמר שלו אמר לו, מותר להדליקו. נכון. הוא אסור ללכת לו להגיד לכם מותר, הוא יש לו רב. הוא לא רב, נכון. אז הוא לא יכול לדעת פעם שום הלכה, אם נגיד למישהו אחר גם לעשות, כי אולי הרב שלו אמר, הוא פסק הודעת יחיד, ואי אפשר להגיד את זה לאחר. אם הרב שלו עכשיו יש מישהו שהרב שלו, זה הרב משש. הוא אומר, אני עכשיו רוצה להדליקו, זה הרב שלי. כן. מדליקו. נכון. נכון, הנה הכי נמי. להגיד לו בוא. אפילו הפוך מוכר. זהו דיוק. הפוך מכולם. אבל הנה הכי נמי, נכון. במקומו של רבי יוסי הגלילי, היו אוכלים, אוף אחד. מה זה שונה? תגיד לי מה זה שונה. זה רבי יוסי הגלילי. תודה רבי יוסי הגלילי, על כל הפלוג גדול לישראל. כן, אבל זה הכל היה הרים. נכון, גם פה אתה מדבר כמובן, כל דור ודור, כל דור ודור ודור שם, זה לא... כן, האור מי פסק, הרב משש פסק. יש גם מנהג ישראל. זה רק כמו זה כזה הרב משה, מה לגב פסק ככה, היו כל גדולי מרוקו פסק ככה. מנהג ישראל. הרב שלו משש פסק ככה. הרב משש כרבי עשה גלי בדור, ככה זה. כן. מה מנהג? מה? מנהג. אני אומר, המנהג מרוקו היו שהם מדליקים אור. שנה שעברה תלמידים באו אליי, זהו, מנהג ישראל. זה כבר שאלה גדולה, בעזרת השם נעסוק בה. מה מקום המנהגים היום בארץ ישראל, לאחר הקיבוץ, גלויות וכו'. בעזרת השם נעסוק בזה. יש מישהו שבפועל מדליק אור של ביום טוב? אף שלוש, מדליק אור. סבא שלי. סבא שלי. אני לא יודע אם היום כן, אבל... הרב שלוש. עוד רגע, למה ככה? רבי שלום כותב. רבי שלום. רבי שלום כותב. הרב שנה שעברה תלמידים באו אליי בכיתה, אמרו לי מה מותר להדליק אור בשבת, ביום טוב. יאללה פתאום, התחיל להראות לי תוכנית בשלב המשש. לא, רבי שלום, גם רבי שלום כותב, שלא אם בן אדם יש לו, נגיד בחדר מדרגות, וזה ביום טוב, שידליק את האור ולא ייפול. לא, אנחנו לא מדברים, אתה יודע, השיעור שלהם, לא ילד קטן, כן? זה נכון שרוב הפוסקים לא פוסקים ככה, אבל מי שרבו זה רבי שלום. אתה יכול להגיד לו, תשמע, זה רבו, זהו, נגמר הסיפור, זה רבו, מותר לו לעשות כמו. אבל שוב, זה לא סתם, זו דוגמה ספציפית שהיא תלויה במדע. נכון, כל הסיפור הזה של האור. אני מציע לך, בוא לא ניכנס לנושא הזה של האור. אם מוכיחים שהאדם, שיש טעות מסוימת בהבנה, מוכיחים שיש טעות בהבנה, מה אפשר לעשות עם זה? אני לא רוצה להיכנס לנושא מה זה חשבל ביום טוב, כן? אני חושב שזה יותר נקודה מדעית, כן, אולי לא. מן הסתם גם מי שהתעסק עם זה, אם תסתכל בתשובות שלהם, אתה תראה שהם גם התעסקו בצד המדעי ובצד ההבנה של הדבר. בסדר? יש דיון.
בסדר, אני אישית לא מדליך עכשיו להיות טוב, כן? אבל שתהיו רגועים. אבל בכל אופן, בכל אופן, מבחינת העקרונות, מבחינת העקרונות, ברור. מבחינת העקרונות, אז יש לנו בעצם מרא דאתרא והרב. זה, אבל מי שלא זה, אז אמנם דעתו לא בטלה, אבל מה? אז הוא יכול לנהוג בעצמו, אבל מה הוא לא יכול לעשות? להורות לאחרים. כן? תזכרו, מי שמך לישראל לישראל שובט עלינו? מה אתה בא? כן? לפעמים יש מינה כזה, בן אדם בא ממך להרבין, וכל הכי חושש שלו. עכשיו מה שהתחדש לו, אז לך. שתהיה רמה. היום אני כזה דבר כבר נמנו וגמרו היום? במציאות נמנו וגמרו יש רק בביתים. זה יכול לקרות בפעם. יש, בטח. אם רוצים זה יכול לקרות בפעם. זה קורה בבת הדינים, בפועל, כל יום זה קורה בבת הדינים. אבל הדברים כלליים. אבל... תראה, לפעמים מנסים ככה לאסוף כל הרבנות הראשית, וככה נמנו וגמרו ברבנות הראשית, ותמיד יש מי שאומר, רגע, מי אמר שהרבנות הראשית, זה מייצג את כולם, זה לא סותר את ה... זה לא מספיק. היום אין לנו ממש מציאות של נמנו וגמרו. אי אפשר להביא את הרב משש נגיד בבית דין, ואחרי נמנו וגמרו, נגד הרב משש. אם ידונו, וזה שיהיה באופן עקרוני אפשר, אבל זה לא קרה, בוא נגיד כך. כן, הרבה מאוד מחלוקות, אתה שואל למה הם לא דיברו אחד עם השני? סיבה, סיבה זו, סיבה א', סיבה ב', לא קרה, לא דנו אחד עם השני. רגע, עד כאן רבותיי, ברור? רגע, אז מה שדיברנו זה רק אם הוא מראה דעתה. סתם קרה בעיניו שלומד לעצמו, לא יכול לשאול גם לעצמו. לא, לעצמו, עכשיו רבותיי, שימו לב. אנחנו אומרים שדעת היחיד לא בטלה. דיינו לעצמו, מה קורה רבותיי? בוא נעזור. משה, מה הוא הוכיח? הוא הוכיח לעצמו. הוא הוכיח, אני למדתי את הסוגיה, ואז מה? מותר לי. אומר לו חברו שמעון, אז אם כן, אם כבר. גם לי. אז גם לי. אומר לו משה, מה? לא. לא? לך תשאל את ה... רב שלך. לך תשאל את הרב שלך. אני לא הרב שלך, אני לא יכול להתיר לך. תשאל את הרב שלך, הרב שלך יגיד לך מותר, מותר, אבל אני לא הרב שלך, לא פוסק. אז מי צודק בינתיים? משה. טוב. לומד. איפה ראינו שאם מישהו לומד לעצמו יכול לפסוק לעצמו? כן, אנחנו רואים שדעתו לא בטל. דעתו לא בטל. כן, אז זה בסדר, זה כמו הגדול. וגם מסוימת. שוב, אנחנו מדברים כמובן על בן אדם שהוא ירא שמיים. כלומר. שמיים גדול. לא, נסביר. שיוגים בישיבה. לא. ירא שמיים, חלק מהיראת שמיים, זה גם שבן אדם יש לו מספיק ענווה, לדעת שאם הוא שיוגים בישיבה, אז הוא לא מתחיל לפסוק הלכות. כן? ובמיוחד לא בהלכות שנוגעות לקרן, זה דברים, כן? כמובן, זה חלק מהיראת שמיים. יראת שמיים, כן? אנחנו חלק מהיראת שמיים, יש לנו מה שנקרא יראת ההוראה. כן? כשאדם צריך לדעת, כן? כן, מה כבר כתוב? ורבים חללים הפילה, כן? זה תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה. כן? מה זאת אומרת? הוא לא הגיע, הוא לא למד, הוא לא יודע, הוא לא קיח סוגיה, הוא תמיד מבין אותה הפוך, ועכשיו הוא אומר, שמע, אבל זה... זה נושא חשוב, נראה לי שככה לך. בסדר. תראה, על זה הוא ייתן את הדין גם. בסופו של דבר. על זה שאין לו רב, שכשיש לו שאלות הוא לא שואל. זה בעיה. אדם צריך לשאול. עכשיו הרב, אם יש לו איזה אחרון שהוא יכול לסמוך עליו? אנחנו נראה בעזרת השם, לא בשיעור הזה, בשיעור הבא. מה הדין של סמיכה על היחיד בשעת הדחק? מה שעושים הפוסקים. בשעת הדחק, לוקחים דעת יחיד. איך זה עובד הדבר הזה? מה פתאום? באיזה מקרה? לא, זה נגיד בן אדם לא מתאר לך והוא פוסק לעצמו והוא מוצא אחרון שאומר כמוהו, תמיד יהיה אחרון שיגיד כמוהו. כן, השאלה. אז הוא סומך עליו. לא, מה זה הוא סומך עליו? זה בדיוק מה שאני שואל אותך. מה זה נסמוך עליו? אם אתה השתכנעת, אתה לא צריך לסמוך עליו. השתכנעת, שככה לך. לא, השאלה אם אתה יכול להורות למישהו אחר, אז סמך. איך אתה יודע? או. זה שוב, אם זה רב, אם זה לפי אותה שיטה, כן? לפי אותה שיטה, רק אם זה תלמידך מובהק או רק אם אתה אמר עד עצמך. לא, זה מין חבר, יש את המורה, מה זה נקרא מרא דאתרא? מרא דאתרא זה הרב של בני המקום, אם ילכו עליו למרא דאתרא. ויש מציאות שנגיד בצבא, אם ילכו מישהו, אמרו לו, תשמע, אתה... זה... שאלה לא פשוטה. באופן כללי, מרא דאתרא זה מישהו שקיבלו אותו, זאת אומרת, זה לא בן אדם שהנחיתו עליך. מרא דאתרא זה בן אדם שקיבלת על עצמך. בני המקום בוחרים את הרב, בוחרים, ממנים מישהו שימנה, אבל זה בני המקום שקיבלו את הרב על עצמם, בסדר? לא משהו מונח. אבל, רק עם כל זאת, חשוב להדגיש שהמשמעות של הרב בצבא היא חשובה מאוד. זאת אומרת,
זה נכון שחשוב תמיד, אני אומר גם באופן כללי, גם אם בעזרת השם תשאלו שאלות, תמיד כן לשאול מה אומר הרב הצבאי. והסיבה היא פשוטה, כי אין דומה ראיית עיניים לשמע אוזניים. דהיינו הרבה פעמים הרב במקום, כן? גם אם הוא לא אמר דעתה, אבל הוא בשטח, והוא רואה מה שקורה, ויש לו נתונים שהוא יכול להעריך אותם, שמי שנמצא מאחורי הקו הטלפון לא תמיד יש לו אותם, הוא לא תמיד יודע מה שקורה שם. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדברים האלה, לא ליצור מצבים שיש שם בן אדם שהוא בשטח, ואתה מבטל את דבריו כי לא היו, רק מצד השמיע שלך. כן. אבל למה עושה לו גם הרבה פעמים לא כזה רב? טוב, אני... החזון איש מוסיף זה הראייה מבמות, כן. אבל הוא מסכים עם התודה. באופן עקרוני, עצם זה שמראה מבמות, אתה רואה איך הוא הביא את הגמרא בבמות. כן, כן, אני אומר, הוא לא מוסיף עוד משהו... לא, זה העיקרון שהוא אומר שאפשר למסור כמו הרב, בין נקודה בין נקודה בכל מקרה. בסדר רבותיי? עד כאן אנחנו ביחד? טוב, מה השעה? הרב, מה שהתכוונתי להגיד זה שמחלוקת עכשיו בין נתז למעניין אברהם. כן. עכשיו אתה עיינת בהלכה והגעת למסקנה שזה כמו המגן אברהם. אתה יכול להגיד למישהו אחר, נראה לי שהלכה זה כמו המגן אברהם? תראה, שוב, אם אתה רבו, זה תלוי מה המצב. אם רבים אומרים כמו המגן אברהם, אם רבים אומרים כמו המגן אברהם, אז בלא אחד יחיד ורבים הלכה כרבים, אין לך בעיה להגיד מה שהרבים אומרים. הבעיה זה להגיד דת היחיד. אם אתה אומר דת הרבים, אין לך בעיה, אף פעם. אתה אומר, רבותיי, כל הפוסקים, רוב הפוסקים פוסקים ככה, אתה יכול להגיד את זה, אם זה נכון כמובן, כן? אבל אם זה נכון, אתה יכול להגיד את זה. אתה לא הסתבכת עם שום דבר, כי מה ההלכה הבסיסית? הלכה כרבים. הבעיה היא כשאתה אומר דת היחיד, שבאופן בסיסי היא לא הלכה. אלא מה, אתה אומר, נכון, זה לא הלכה באופן בסיסי, אבל זה לא הלכה למי שלא יודע, אני יודע. אבל אתה יודע, אתה יודע לעצמך. להורות לאחרים, אתה צריך בשביל זה סמכות. וסמכות הזאת זה או רב או מעלה דעת. בסדר רבותיי? עד כאן אנחנו ביחד? אני חושב... רק אסיים בסיפור קטן, ובזה נסיים רבותיי. קודם כל, בהקשר למה שאמרנו לפני כן, שמעתי פעם על הרב אליהו, איזה חבר פליט לברכה, שבתקופה שהיו בגוש קטיף, שיהודים היו גרים שם, והיה תקופה שהרבה פצמרים, הרבה בלגנים, והגיע חג הסוכות. והגיע חג הסוכות, ויהודי עלה לשידור ברדיו. אתם יודעים, מדי פעם היו שאלות ברדיו לרב, והוא שאל האם הוא יכול לישון בסוכה. האם הוא יכול לישון בסוכה? שאל אותו הרב אליהו, יש רב במקום שלך? אמר לו, כן, יש רב, אבל הרב, מה הלכה? אמר לו, יש רב במקום שלך, כן, מה הלכה? אמר לו, אם יש רב במקום שלך, תשאל את הרב שלך. בסדר? וזה, אתם רואים, אפילו גדול ישראל, נזהרים בדברים האלה. אני אסביר רק בסיפור מפורסם, אבל חשוב להזכיר אותו, סיפור על הגר"א. מעשה היה, בעירו של הגר"א, היה איזו אישה ענייה, עם ברוך השם כמה וכמה ילדים, ושחטו בשביל האישה הזאת עוף, שחטו עוף. שחטו את האוב, וכשפתחו את האוב, וזה פתאום התעוררה שאלה לגבי כשרות האוב. לא ידעה אישה מה לעשות, מה נפשה, יום שישי בבוקר עכשיו, זה האוב של המשפחה. מה עושים? מהר מהר שלחה את הבן הראשון לשאול את, את הגר"א. הגר"א לא היה רחוק, שלחה לשאול את הגר"א. שלחו לאכול את הגר"א. והיא רואה שהבן מתממה, לוקח זמן, מה נעשה? שלחה את הבן השני, קרא לבן השני, לך לרב העיר. אני לא זוכר כרגע את השם שלו, אבל בעיר וילנה, הגר"א לא היה רב העיר. רב העיר, טוב, ברח לי השם, שלחה לרב העיר. זה רואה, אני לא זוכר, נו, אז שלחה לרב העיר. ו... טוב, שני ילדים חזרו כאחד. שאלו את ה... מה אומר הגאון? הגאון אמר? תראה. מה אמר הרב? הרב אמר? קשה. לא עושים עכשיו כזה. כן, זה בדיוק מה שכתוב את הזוכים, שמשך לך שאל זה, לא ישאל זה, אבל זה בדיוק מה שעשתה. עכשיו יש לה שתי תשובות, מה עושים? טוב, שלחה את הבן השני בחזרה לרב העיר. תשאל את הרב העיר, מה אני עושה? מה אני עושה במצב כזה?
טוב, שלחה לי רב העיר. הרב העיר ענה לה, אני אבוא היום בערב עם הגאון מבילנה ושנינו נאכל את העוף שלך. אישה שמע את זה, איזה אורחים. ככה, אומר זה, מפה לבנה, אכל את השולחן, הכל מסודר, יפה יפה. בינתיים, רב העיר הלך לגרם. אמר לו, אתה יודע את ההלכה? כן, יודע. מרד דעתך זה מרד דעתך. כן, אני יודע, אז תבוא איתי לאכול. אני פוסק לך, תבוא לאכול. והגרא הגיע. ושניהם הגיעו. טוב, בסוף מה קרה עם כל זאת? האישה הייתה מזיז שמחה, אכלו את הכל, ולקחה את העוף. לא, לקחה את העוף, וככה באופן חגיגי מגיע לשולחן. תוך כדי שמגיע לשולחן, היה למעלה איזה נרות. עכשיו, נרות פעם, היום זה שעבר, וזה פעם זה החלב. דהיינו, טרף. תוך כדי שהולכת, אחד הנרות נופלת לתוך הסיר, וזה חלב. לא היה שם בשישים כמובן, ומה קרה? כל הסיר נתקע. טוב, מי עכשיו בבעיה? כולם. לא, הרב היה בבעיה. הוא אמר, הרי הוא אומר, וואי, כנראה הגרא שאתה צודק, מן השמיים יכנו שאתה צודק. אמר לו, הגרא לא נכון. ההלכה היא שאתה צודק. ובאמת הלכה כמרא דאתרא. מה שעשו זה בגלל שריחמו עליי שאחרי שאני פסקתי שהעוף טרף, אז ריחמו עליי מן השמיים שאני לא אוכל אותו. נראה לי שם מלדים. טוב, אני לא יודע, בסוף מצאו ריבטון בזה, לא יודע מה היה, אבל בסופו של דבר, מה שהסיפור חשוב זה לראות שאפילו הגרא, אפילו הגרא כופף דעתו לפני המרא דעתך. ועד כמה אנחנו צריכים להיזהר, כל אחד ואחד מאיתנו, איפה שהוא נמצא, לכבד את הסמכות שנמצאת במקום. כי מצד כי הסמכות הזאת היא מקיימת את התורה במקום. כי מה קורה בעצם? אם הגרא היה מעורר את הסמכות של הרב, מה היה קורה? אז האישה הזאת לא הולכת לשיעורים, לא שומעת, כשהיא רוצה לשאול עליך, היא אומרת, טוב, תשמע, זה רב סוג ב'. אז אין קיום לתורה. ואנחנו ראינו בעצם מה עכשיו, מה ראינו? שבסופו של דבר, כדי לצאת מן הספק, יש לך שתי פתרונות בלבד. או רב, או מרד לך. זה שתי הפתרונות. לכן צריכים עוד להיזהר בדברים האלה. רבותיי, להלכה. עם כל זאת. להלכה נראה שרוב הפוסקים באמת מצד המקורות, כמו הסדר הזמנים והחמדה גנוזה, שרק במקרה שנמנו וגמרו, אז בטלה דעת היחיד. אם לא נמנו וגמרו, לא בטלה דעת היחיד. רבותיי, פעם הבאה בעזרת השם, נראה מה קורה במקרה שמה. איזה נושא נשאר לנו פה בטוח? לא נעשו ונתנו. לא נעשו ונתנו, וגם את הנושא של מה עושים בשעת הדחק. בסדר? אבל זהו בינתיים, רבותיי, תודה רבה על ההקשבה שלכם. יהי רצון שאנחנו תמיד נכוון לאמיתה של תורה. ברוך אתה אל עולם, אמן, אמן. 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 אמן